היי. מה שלומך? אני רואה שאת הורגת ציפורים הבוקר. טוב, אני אוכל איזה ריבה נראה לי, פרוסה עם ריבה. כן, אל תגמור לי את הכל הריבה. לא, זה לא נעים לי שאני פה ואת מאשימה אותי שאני אוכל לך את הריבה. אז לך תקנה ריבה. ועל הריבה הזאת היא עושה לי צרות. אני לא יכול להיות פה יותר. תסתכל, נגמר כל הריבה זה בגללך. לך לעבוד ותקנה ריבה חדשה. כל יום אתה רק מנגן. זאת העבודה הכי קשה שהייתה לי. כן, זה עבודה מתי משלמים כסף נגן מנגן. זאת השקעה, זאת השקעה. השקעה למה? אנחנו בונים את זה. למה השקעה? הנה. זה מה שאת רוצה לעשות לי, זה ככה, את חותכת את העוף, את חותכת אותי. אין לי כוח לריב איתה יותר, דודי, אין לי כוח לריב איתה. איזה עוף יפה. שומע? טוב, אם אתה רוצה ממש להרשים את אמא שלי, איזה מישהו שמכין ריבות מטורפות, כאילו איזה אילן אחד. איפה הוא נמצא? אבל זה בדרך לירושלים, אנחנו נוסעים לסמסון. זה בירושלים, זה באיזה קניון או משהו בירושלים, באיזה מקום, ממש מגניב. עושים? אז מה אני אגיד לך? הנה אנחנו בירושלים. למה זה תמיד קורה לנו? למה אין חניה? חייל, איפה אני יכול לחנות? הנה. חניה. לא, אני לא משאיר את הדברים באוטו, אני יודע איזה גנבים יש פה בירושלים, אני מכיר את ירושלים. כמה טוב לי פה איתך, נלך להביא ריבה. אמא שלי תהיה מרוצה, בוא נלך להביא ריבה. בוא נלך ונביא את הריבה. בוא נלך ונביא את הריבה מהקניון הנפלא. מה זה כל הדגלים האלה? נראה לי יש טקס היום, נראה לי יום העצמאות. הווייז אומר שזה כאן, אבל זה לא פאקינג קניון, דודי. אולי יש פה חנות, אולי זה כמו דיוטי פרי. אני רוצה את הריבה. אל תדאגי, דודי. אני ארגן לך את הריבה הזאת מהאילן הזה. חנות מוזרה. שלום לכם, שלום. כאן זה הריבות? כאן זה הריבות? לא ריבות, ריבות. אתם בטוח? אנחנו מאוד ממהרים. אני אספר לך את הסיפור הזה. זה רק שאלה? זו שאלה אחת, כן חבר'ה. שאלה אחת. אתם נתנים משהו? אנחנו מוזיקאים. אמא של ג'קי רצתה ריבה. ריבה! תן לנו איזה משהו רומני. סייג רבחות במלחמת עולם אימה אינטרנציונל יאור יסגר אדם. רוצים להופיע בבתי אבות כאלה? אני הרבה או... רק אם יש להם גישה לנכים. הייתי במקום, היה כתוב שירותים של נכים, פתחתי, אין שירותים של נכים. אנשים מזייפים כסף, מזייפים אומנות, מזייפים אורגזמות, הם מזייפים נגישות, מדהים. מהיום בכל מקום שאנחנו נגיע, מקום שאין לו גישה, אנחנו נשלח לך ונשתנקר אליהם. הנה, מדרגות נאות, מה אתה רוצה? זה מדרגות נאות, אבל אין גישה לנכים. אנחנו צריכים לספר לאילן על זה. לא, לא נספר. לא נספר, לא? כי אני נולדתי כאן, ממש פה בנס ציונה. אני נולדתי כאן, עם חולצת כוסים ורדבול. אני נולדתי כאן, יש אפליקציה של בית כנסת באייפון. אני נולדתי כאן. ועכשיו נשיב כולם. ביי אילן, אבות גדול. איזה ריבה, הוא מכין ריבות, כן, זו עכשיו שנביא את זה לאמא שלה. אז איפה הריבה אבל? עכשיו שנביא ריבה... שחרו את הריבה. זה לא... טוב, בוא נעשה ג'ם.